מר חסון, מה אתה מחזיר? מה שלקחתי ב-56. ומה לקחת ב-56? מה שלקחתי ב-48, אין יותר טוב מזה. ומה לקחת ב-48? 70 שנה, לך תזכור. לרגל שנת ה-70 לצהל, המבצע להחזרת ציוד צבאי חוזר. מחזירים חומרים היסטוריים, נשק ותחמושת וציוד צבאי. באחת מיותר מ-100 עמדות החזרה ברחבי הארץ, בלי העמדה לדין. 70 ומשיבים. מחזירים ציוד ועוזרים לשמור על ההיסטוריה ועל העתיד של כולנו. לפרטים ולפירוט עמדות ההחזרה, חייגו כוכבית 9272 או ייכנסו לאתר צהל.